יחס למוזיקה של רחמנינוף הוא קצת אמביוולנטי. הייתי אומר, המוזיקה הזאת היא כמו אכילת בשר. זאת אומרת, אלה שבאמת אוהבים את זה, הקרניבו, הם מרגישים שהם, כשהם אוכלים את הבשר, הם מתחברים למשהו מאוד קמאי בהווייתם ובאישיותם. ולכן ההערצה לרחמנינוף היא חסרת גבולות. ולעומתם יש את הטבעונים, אלה שחושבים שהמוזיקה הזאת היא פשוט לא הדבר הנכון. אני נמנע עם הקבוצה הראשונה. ולכן אני מוציא באמת את כל השמנוניות הזאת, כן? את השומן כבש הצלוי הזה של המוזיקה הזאת, של ההרמוניות האלה. המנגינה הזאת מופיעה בהתחלה ביד ימין, יותר מאוחר היא מופיעה ביד שמאל. ביד ימין היא דווקא זאת שבינתיים לשה את הבשר. וביחד אנחנו מקבלים כאן לא פסנתר אחד, אלא 10 פסנתרים. אז זה האתיוד טבלו. כל אחד יכול לצייר את התמונה, אבל מה שבטוח זה שיא החושניות שאפשר להוציא מהכלי הזה, פסנתר. אתיוד טבלו מספר 5, אפסיונטו במי במול מינור, מאת סרגי רחמנינוף.